בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם בגן לכן בעל הרחמים יסתירם בסדר כנפיו לעולמים ויצור ביצור החיים את נשמותיהם אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבותם ויעמדו לגורלם לקץ הימין ונאמר אמן. המשמר יציג את נשקו. שקט! משמר יעבור לנוח, עמוד נוח. דבר נציג המדינה מפי שר החינוך מר גדעון סער. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. ראש העיר חולון מר מוטי ששון, ראש העיר בת ים מר שלומי לחיאני, מזכיר הממשלה צבי האוזר, רב העיר חולון הרב אברהם יוסף, הורים שכולים, אחים ואחיות, בנים ובנות יקרים. ומדי שנה אנו מתייחדים עם זכרם של חללינו שנפלו במערכות הכבדות שאותן ידענו מאז קום המדינה ועד עצם היום הזה. אנו שומעים וחווים מחדש את סיפורם של הנופלים, את כאבן של המשפחות. זה כאב שאינו מרפה במשך כל ימות השנה, כל השנים. כאב שאין לו קץ ואין לו שיעור. האמת היא שאין צירוף עברות ומילים שבכוחו לבטא את יגונם של אלה שיקיריהם לא שבו מהמערכה. כאב זה על אלה שנפלו בטרם הספיקו לחיות את חייהם אינו פג לעולם.